ויומיים ושלושה ימים לפני או ארבעה ימים נדבקתי וירוס מהבן הקטן שלי, ופשוט לא היה לי קול, הייתי מושבתת. אז קודם כל, הפחד שלא יצא לי בכלל קול. דבר שני, נורא פחדתי שאני אתבלבל במילים, אבל שאני אתבלבל, פחדתי שאני אשכח כניסות, שאני זייף, לא אבצע את השיר כמו שאני יכולה. שני הילדים הגדולים שלי מתוך שלושה, שניים היו שם, ותוך כדי שאני שרה, אני רואה אותם יושבים על הבר ומסתכלים על אימא בעיניים מעריצות וזה, וכל כך מרוצים, ובן שלי אחרי זה אומר, אימא, את שרת כל כך טוב, כל כך כזה, וזה לראות את הפרצוף האוהד הזה בקהל, את האנשים שיקרים וקרובים לליבי ואהובים עליי, זה ללא ספק היה רגע חזק. ממש התלהבו, חבל על הזמן, מאוד מתלהבים. גם, זה מסע בעיקר לתוך עצמך, להבין מה יש בך שאתה יכול להוציא החוצה. כשסיימתי את השיר השני, פשוט קיבלתי מלא מחיאות כפיים, אנשים, ואחרי זה גם באו ונתנו לי פידבקים, נגיד נגנים של מישהו אחר שהופיע, אמרו לי, גם זמר אחר, באו אמרו לי, שרת ממש טוב, מי שאמרה לי, וואו, יש לך קול ממש יפה, וכל הכבוד, וכאילו, לקבל את הפידבקים האלה, זו הרגשה טובה. כאילו,